מה שלכם חברים? היום אני ובדודה שלי נרקוד ולשיר על בהצלחה צפייה מהנה. דקה לפני שאנחנו מתחילים, תרשמו לערוץ, תשלחו לייק, תלחצו על הפעמון ואתם תירשמו. טוב, עכשיו נתחיל. יש לכם 5 שניות להירשם לערוץ. 5, 4, 3, 2, 1. מי שלא נרשם לערוץ חבל, אנחנו נביא לו פרס. מי שנרשם לערוץ נביא לו פרס. תרשמו מי נרשם לערוץ. אוקיי, יאללה בוא נתחיל. תכף תכתוב אליכם. חזרנו לסרטון. אוקיי, אנחנו כמו שאתם יודעים התאמנו. אז עכשיו נתחיל. אוקיי, עכשיו תראו. את מקדימה או אני מקדימה? עכשיו תראו. את מקדימה? 3, 4 טרנטולה, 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 טרנטולה. או מי שעומד מאחוריי מסתכל עיניים עליי, לא השקעתי מדי ויצא לי 200%, ותפנה לי את צ'קה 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 צ'קה. בואו לחברי, בואו נרקוד נשיר, בואו נעשה כושר וגם נרוץ עכשיו. בואו חברים נשיר, בואו חברים נשיר, בואו חברים נעשה קצת ונרוץ נרוץ נרוץ. יאללה, עכשיו תשיר יחכי בין מכה בבן. אם אתם לא מכירים עכשיו נלך. 3, 4 חברים יצאו לדרך בים דם בום. אחד קיבל מכה בברך בים דם בום. אחד קיבל מכה בברך בים דם בום. לא בדיוק אבל בערך לא בים בם בם בום. כמו שאתם יודעים, אנחנו כבר מאומנות פה שנים ושנולדנו בגיל 3 עשינו כל אימון, ידענו כל מיני דברים. לא כמו שאתם יודעים עכשיו, רק בגיל 6. אז אני מקווה ששלחתם לייק לסרטון, ואני מקווה שנרשמתם לערוץ, ואני מקווה שהיה לכם כיף, ואני מקווה שזה היה לכם יפה. אז ביי!